אנשים, מה קורה? זאת שפעם אני מיכל. היום אני עושה לכם סרטון מאוד מאוד מרגש יחד עם יוטיוברית מדהימה, שרי צמות ותסרוקות. יש לה שני ערוצים, שאחד זה בעצם ערוץ של ביוטי, כמו ערוץ שלי, והשני זה ערוץ שמיועד רק לתסרוקות ממש מגניבות. שווה לכם לבדוק את שני הערוצים שלה וכמובן להירשם, ועשינו ביחד גם סרטון משותף לערוץ שלה. אז היי שרי. היי מיכל. מה קורה? בסדר, מה איתך מיכל? מצוין, את שמחה היום לעשות את התסרוקות המהממות שנראה להם? אין מאושרת ממני, את יודעת שאני תמיד שמחה לשחק קצת עם שיער. כן. ואני תמיד שמחה לארח דוגמנית יפה. ככה ש... כן, עשינו את הסרטון הכי מגניב בעולם. על מיכל, כאילו לערוץ השני. כן. ככה ש... לערוץ שלה, לכו לראות. כן, בואו נתחיל. כן, בואו נתחיל. יאללה. מה שאני עושה, אני הולכת ומפרידה עם אצבע, פשוט חתיכה שהולכת בצורה מעגלית לאורך השיער. את החתיכה הזאת אני פשוט אעיף הצידה, ככה שהיא לא תפריע לי ולא תיכנס לי לצמה שלי. אתם יכולות להפריד טיפה יותר, טיפה פחות, זה נטו לפי הטעם שלכם. ומה שאני עושה, אני הולכת לנקודה הזאת של הראש, ולוקחת חתיכה לא גדולה של שיער ומתחילה לעשות צמה, מחלקת לשלושה חלקים, וכל פעם אני מעבירה מלמטה מתחת לחלק האמצעי בצורה הבאה, מעבירה ממתחת. ועכשיו, אחרי שעשיתי את זה פעם אחת מכל צד, מה שאני עושה זה אני מוסיפה שיער כל פעם שאני מעבירה, כלומר מוסיפה, מעבירה. העברתי את החתיכה, הוספתי לחתיכה הזאת שיער, אני ממשיכה. וככה אני ממשיכה רק עם השיער שנשאר לי פה. כלומר, מעבירה, מוסיפה, ממשיכה, מעבירה, מוסיפה, ממשיכה. לנקודה הזאת בערך, אני ממשיכה טיפ טיפונת את הצמה שלי, פשוט כפי שהיא, בלי להוסיף שיער. ומה שאני עושה, זה אני עומדת להשתמש בדיוק באותה הטכניקה שבה השתמשנו בצמה הראשונה, כלומר למשוך חתיכות של שיער כלפי חוץ, כדי להעניק יותר נפח לצמה ושתבלוט יותר ממה שהיא בולטת כרגע, כי זה בעצם מה שעושה לנו חצי מהמר. שוב, הולכת מההתחלה של הצמה ומושכת את החתיכות בעדינות. באמת שזה לא כואב, פשוט צריך לעבוד בעדינות, אבל בהתמדה, ולמשוך כמו שצריך מהקצוות של כל חלק. בשיטה הזאת אנחנו יכולים להגדיל את המראה של הצמה פי 2, פי 3 אפילו, תלוי בעובי של השיער שלכם, וזה טוב בעיקר למי שיש לה שיער דליל, זה יכול להעניק למראה כל כך מלא יותר. כשסיימתי להוסיף את הנפח לאורך כל הצמה, מה שאני עושה, אני לוקחת את שאר השיער, לא שכחנו ממנו, אפת אותו, קוקו, הקוקו יהיה נמוך. עכשיו אני אקח קומיה אחת שנפלה לי, קומיה אחרת שלא נפלה לי, ואתפוס עם הקוקו את השיער. לא צריך הדוק מדי, לא צריך כלום. שימו לב, אני לא הכנסתי את הצמה לתוך הקוקו, ומה שאני עושה, אני לוקחת את הצמה, את מה שנשאר מהחלקים, ומלטפת סביב הגומיה, ואז לוקחת ותופסת את השאריות של הצמה, פשוט עם סיכה מתחת לקוקו, ככה שזה לא יבלוט ויהיה יפה. חוזרת, מסדרת, ככה שהצמה תראה הכי יפה בעולם, וזהו, התסרוקת מוכנה. טוב, אז מקוות שנהנתם מהסרטון. נהנית לגעת לי בשיער? תמיד. כן, ממש מסאז' נפלא. אין דבר שיותר כיף מלשחק למחר בשיער. בעיקר כי אין לו ברירה. כן. היא.
טוב, אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי. ביי בנות.